לא, שטארקס. שטארקס. או שטארקס, כן. ורבי נחמן שטארק שהקדים אותם בכמה שנים יחד עם האימא, מרים נדמה לי, סבתא מרים, הם קבעו את מקומם, הם עלו בחוסר הכל מוחלט, לאחר שנים שהסבא ישב במעצר במחנות הגליה בסיביר, על רקע זה כנראה שהוא שמר יהדות בצורה מוקפדת, וזה לא היה לרוח השלטונות, הוא היה הרבה שנים בסיביר. כשהם עלו לארץ בחוסר הכל וכשבר כלי מבחינה בריאותית, הוא התיישב במאה שערים. זה אגף אחד של המשפחה. עידה, כן, חסיד ברסלב. ברסלב? כן, וקפדן גדול מאוד. יש דוח משטרתי שראיתי, שמצאתי עם מי שרוצה יחפש חומר בגנזך המדינה, שחררו מסמכים, והוציאו את כל דוחות המשטרה על החקירות, והכל יצא על הפרשייה הזאת. ושם נאמר שההתרשמות של הקצין שהוא סגן ניצב, אנחנו לחקור את הפרשה, כי בן גוריון בעניינים כל הזמן, מתרשם, כותב עליו פנאטי גדול, על הסבא. זאת אומרת, מאוד מאוד דתי קיצוני. ההורים של יוסלה מגיעים איתו בברית המועצות, מתיישבים באזור השפלה, תקופה מסוימת, ונתקלים בקשיים כלכליים גדולים. ואז הם מחליטים להעביר את יוסלה לידיים של הסבא והסבתא בירושלים, שיתחנך שם, יגור שם, ועד שהם יראו מה יקרה עם עצמם, איפה הם יסתדרו, איפה הם יגורו ומה הם יעשו. ויוסלה גדל ונשלח על ידי הסבא, גדל אצל הסבא כילד חרדי לכל דבר, הוא שולח אותו ללמוד בחיידר במאה שערים. כעבור זמן מסוים, זה היה 57, ב-59 בערך, ההורים רוצים את יוסלה חזרה. בינתיים האבא של יוסלה, אלתר, הולך ומתרחק מהיהדות. גם בברית המועצות לא היה יותר מדי, היה ידע מה צריך לעשות, אבל לא הקפיד, ורוב היהודים שם גם לא יכלו להקפיד. וכאן בארץ הוא החליט לפרוש מן הדרך הזאת, והסבא לא רצה להחזיר לו את הילד. וככה מתחיל להתגלגל הפרשייה. אז עוד פעם, הם שלחו אותו לחדר? הם שלחו אותו לסבא, הוא גר בירושלים, ובשלב הם רצו אותו חזרה. הסבא טוען שבאותו שלב שהם רצו אותו חזרה, הם רצו לחזור לברית המועצות, כי הם לא הסתדרו בארץ. זו הייתה הטענה של רב נחמן שטארקס. ההורים גרו באזור השפלה בחולון, אני חושב. אבל אני לא בטוח בזה. וכאן התחילה, נפרדו הדרכים. הסבא שהיה דתי קיצוני, נקרא לזה כך, או פנאטי, כשם משטרה קרא לזה, מאוד מאוד חרד לנכד. עכשיו, הסבא בחקירות במשטרה היו חקירות מאוד מצחיקות. כי הוא כל הזמן אמר להם, מה, אתם באים להפחיד אותי, שוטרים, איזה, אני עברתי את הקגב, כבד, כל מה שאתם רוצים, אני עברתי שנים על שנים בסיביר, אני לא מפחד ממכם, אתם לא תפחיד אותי בכלום. יש, אני מוכן למות. מה שלי חשוב, שיוסלה יהיה רב. עכשיו אני אספר לכם, שהייתי בסיביר, בתה שלי, סבלתי נורא, ואמרתי, תשועת השם כערף עין. אני כל הזמן ראיתי את יוסלה התינוק מול עיניי, ואמרתי, הוא יושיע אותי, אני אפגש איתו מחדש. ואיניהם, בעזרת השם, יצאתי מבור צל מוות, וזכיתי לעלות חזרה לארץ ישראל, והנה יוסלה פה איתי. ואני לא אוותר עליו. יוסלה הוא זה שהציל אותי. העיקונים שלו הוא שראיתי מולי כל הזמן. כך הוא מספר למשטרה, ואתם לא תפחיד אותי. ועכשיו, לאיש היו תעודות שהוא שבר כלי, בעיות כליות, לב וכדומה, אי אפשר להכניס אותו למעצר. היו מביאים אותו ל-24 שעות, שולחים אותו. בקיצור, למה כל החקירה? מכיוון שהוא לא מחזיר את הילד, והילד לא נמצא אצלו. עכשיו, לעידה יש אח, הוא שמו שולם. שלום שטארקס, שהתחנך דווקא במסגרות חב"ד בלוד, והוא גם בסוד העניין, קרא לו הסבא, הסבא היה לו השפעה מאוד גדולה עליו, קרא לו ואמר לו, הנה, קח את יוסלה, אתה הדוד שלו, ותדאג להכניס אותו לישיבה הגונה. בשלב ראשון הכניס אותו בראשון לציון, בישיבה אחי תמימים, משהו כזה. ושם הוא היה פרק זמן לא קצר. תומכי תמימים אולי. לא, תומכי תמימים זה בירושלים, אבל זה נקרא אחי תמימים, משום, ככה אני רואה באינטרנט. ואנחנו מגיעים כבר לשנת 61. ב-61 בחורף, בפברואר, מגיע פתאום שולם לראשון ותופס יוסלה, ארץ החיים, שמע, אנחנו צריכים ללכת מפה.
אתה לא יכול להישאר. ההורים שלך רוצים לחזור לרוסיה. אתה רוצה לחזור לרוסיה? לא, מה פתאום? אני טוב לי בארץ, לא רוצה רוסיה. אז אתה לא חוזר להורים. לא, אני נשאר איתך, ילד בן 8. אני נשאר איתך, אומר לו, בסדר גמור, אנחנו הולכים מפה, כי אם לא, ההורים ייקחו אותך ויחזירו אותך לרוסיה. מאותו רגע, יוסלה ממש נעלם מעל המסך. אומרת, מרוב האנשים לא ידעו. שולם ידע. ושולם לקח אותו, והביא אותו חזרה לסבא לירושלים. הבן, שולם זה הבן, והוא הדוד של יוסלה. אח של ידע. אח של ידע. והוא מחזיר אותו לפרק זמן קצר לירושלים, ומשם הוא מתחיל להסתובב, לדבר עם אנשים, איפה הוא ייקח אותו. ובסופו של דבר, הוא פוגש כנראה, וזה כבר עניין שהרוב מכחישים, פוגש מישהו מאגודת ישראל שאחראי על מוסדות החינוך, שהוא גם אחראי על שדה חמד, ולכן הוא מקשר לחוק קוממיות, והוא משלח אותו לכאן. והנה שולם מהלך עם ילד בן 8 כאן ברחוב, אז היישוב היה עוד יותר קטן, גם היום הוא קטן מאוד, הוא הולך ברחוב הראשי, והשעת בין 40, וכולם נוערים לבית הכנסת למנחה, לקראת בין 40. ורואים אותו יהודי, שולם בא, חסיד חב"ד, עם כל המזקן וזה, ואז הוא פונה לאחד, גבר שממהר לפה, ואומר לו, תשמע, אתה מוכן לקחת את היש לי בהם הילד, וזה, מה היה בדיוק בשיחה אנחנו לא יודעים, המשטרה אומרת שהם דיברו, והשיחה נגברה בזה שאותו אדם שרץ למנחה, לוקח איתו את הילד והולך איתו למנחה, וחוזר ומחזיר אותו הביתה. אותו יהודי היה גר במשק מספר 87. זאת אומרת, זה מדובר בקוט, משפחת קוט. ואז הם האחסנים, הם לוקחים על עצמם את אותו זה שזיהו אותו כברוך, או ישראל, לשתי גרסאות, ומיד למחרת שולחים אותו פה לחיידר ומשלבים אותו, וכולם יודעים שזה קשור איכשהו למשפחת קוט, הוא הגיע ובא ללמוד פה במושב, אלא אף אחד זה לא מטריף. בינתיים, ההורים מעוררים מאומה. כבר עברה שנה ומשהו, הילד נעלם, הסבא כבר לא מדבר עם האמא בצורה נעימה וכדומה, ואז הם ניגשים לבגץ. רגע, הוא הפסם את הילד פה והלך? שולם נעלם, אמר לו אני אבוא מדי פעם, הוא באמת הוא בא. הוא היה בא אחת לכמה זמן עם קצת אוכל לעזור למשפחה, זה בכל זאת שנים דחוקות עדיין בארץ, ולשאול בשלומו וזה, והילד היה ביחסים טובים מאוד במשפחת קוט, כמו שאמרתי, גדל בין הילדים שלהם, לא היה שום בעיות, והוא לא ביקש לברוח. והם נתנו לו לשוטט בכפר חופשי, הוא הסתובב ברחובות חופשי תחת השם ברוך, עם פאות, ונטמע באוכלוסייה. הוא לא הרגיש שונה, הוא לא רצה לעזוב, והם התייחסו אליו כרגיל, והכל היה ממשיך, וזה הייתה אחת הבעיות של המשטרה, לא היה שום דבר חריג בשום כיוון. הוא נטמע בפנים, והם לא אמרו כלום. שולם בא לבקר אותו כמה פעמים. בינתיים אמרתי, המשפחה רצה לבגת והוציאה צו נגד הסבא שיחזיר לה את הילד. והסבא אמר שהוא לא יודע איפה הילד. יש צו נכון, אבל אני לא יודע איפה הילד, וזהו. וככה הילד התגלגל פה כמה זמן, עד אשר המשטרה, לאחר חקירות ארוכות מאוד מאוד, דרך כל מיני מודיעים, כנראה אחד מהם היה פה בתוך הכפר, הגיע לידיעה, וראיתי מברק שיצא למשטרת, יצא למשטרת קריית גת, ששם מודיעים שידוע לנו שיש חשד יותר מסביר שהילד נמצא פה בקוממיות, ואתה מפקד תחנת קריית גת מתכבד לצאת ולחקור מה הולך פה. ואז שלחו לפה סוכנים כאלה, בלשים, לא בלבוש, והם הסתובבו פה ברחוב. עכשיו אין לך אנשים יותר רגישים למה שואלים אותם ומי שואל אותם מאשר חרדים. ברגע שנשאלו שאלות כלשהם, אפילו מסביב, תפסו את הנהג של המאפייה פה בכניסה. ושאלו אותו, והוא אמר, אני לא יודע שום דבר, לא ראיתי ילד חדש פה ואני לא יודע משום דבר. מיד אחרי שהם הלכו, הוא נכנס למשפחת קוט ואמר, טוב, יודעים שהילד פה ואתם צריכים להבריח אותו. ואז הוא לקח אותו, הנהג המאפייה במסעית, והעביר אותו לבני ברק. עכשיו בבני ברק יוסלה התגלגל, פה הוא היה בערך כחודש, מתוכם כשבועיים ומשהו אצל משפחת קוט, והיה גם כנראה גם אצל משפחת הרב. שהרב מכחיש את זה, זאת אומרת הוא כבר לא חי, אבל הם מכחישים, והוא נכנס למעצר הרב, אבל מיד שחררו אותו, בגלל מעמדו הגבוה וכדומה, וגם המשטרה דרך אגב לא ידעה איך לטפל בעניין, האם לטפל בכוח הזרוע, מעצרים, חקירות, או ללכת עם אוכלוסייה מיוחדת שכזאת, בדרך של למצוא את ההידברות הנכונה. כי רק זה ישפיע. כי הם ראו שלפצח מה קורה פה הם לא מסוגלים.
בסופו של דבר, כמו שאמרתי, יוסלם מתגלגל לבני ברק, הוא נמצא תקופה מסוימת בבני ברק, בין היתר לא רחוק ממקום שאני גרתי, מהתקופה שגרתי שם ברחוב ירושלים 69, יודעים מי המשפחה, לאחר כן מעברים אותו לרחוב אברהם, אם יש בו בני ברקים אז זה אומר להם משהו, שני רחובות ראשיים בבני ברק חשובים, והוא גר שם, ואז מסתבר שהמשטרה כבר גם על העקבות של בני ברקים, ומעלים אותו על מכונית ומעבירים אותו במהירות, איזה מנחם אחד, גם חסיד, לקהילת צפת, ושם הוא נעלם לכמה ימים, לכמה זמן. כעבור פרק זמן מסוים ההחלטה נופלת שיוסלה לא יכול להישאר יותר בארץ, כי המשטרה כל הזמן בעקבות. אמרתי שבמקביל המשטרה הולכת בכפול, בצד אחד חקירה אמיתית, והקימו צחם, צוות חקירה מיוחד, מאוד גדול, עם עשרות אנשים ובלשים, והם כל הזמן בפיגור, לא מוצאים אותו בפיגור, יש כל מיני זנבות, אבל לא מוצאים אותו. במקביל, מנסים לעבוד דרך ורדיגר ועוד כמה חברי כנסת מאגודת ישראל לנסות להגיע להידברות לשני צירים. ציר אחד זה לכיוון, הם לא יודעים בעצמם, שהוא יגיד למי, החסידים, עם מי לדבר כדי שיבין שמדובר בבעיה חמורה. עזוב רגע עניין שאיך יתחנך הילד. הילד הוא בלי הורים, לקחו אותו מההורים. דבר ראשון, צריך להפגיש אותו עם ההורים. עניין שני, הוא עניין יותר קשה, וזה לשכנע את הרב הראשי של ירושלים, החרדי, וזה הרב פרנק, לשנות פסק שהוא נתן לסבא שטארקס. והפסק אמר שהעניין של גידול הילד ברוח היהדות, בחומרה, במוסדות חרדיים, ושלא לשלח לשמד, ככה השתמשו בביטוי הזה, הוא דבר שגובר על כל דבר, ולכן הדרך שלו נכונה. והיו ניסיונות כל הזמן להסביר לרב פרנק שאתה לא יודע את כל העובדות ולשנות את זה. זה לא צלח, כל העניין הזה. בינתיים יוסלה הוברח מישראל. הייתה חדשה בארץ ישראל. מה החדשה? הגיעה לפה גויה שהתגיירה, שמה רות בן דוד, שמה עברי. כן, והיא צרפתייה שלימים היא תתחתן עם הרב אמרם בלוי, מראשי מציסי ירושלים של שנטורי קרתא. לא פחות. והיא באה לארץ עם ילד, ושמו קלוד. עכשיו, היא מאחורי האישה החסודה הזאת, הנכבדה הזאת, יש עבר גדול מאוד של ירידה למחתרת, עבודה עם מחתרות, עם עמקי ועם אחרים, ידיעה איך לזייף מסמכים, וכדומה, אישה מאוד מוכשרת, שולטת בשפות כמובן, ויש את העולם הגדול, מנהלת עסקים בצרפת וכדומה. והיא זעיפה את הדרכון של הבן והפכה אותו מקלוד לקלודין. עכשיו יוסלה בגיל ההוא, לא תראו הרבה, היה לו מופע קצת ילדותי של ילדה, זאת אומרת גידלו לו את השיער קצת, והוא הופיע כקלודין בשום תחנת גבולות עד אשר הוא עבר מישראל לצרפת והתגלגל ללונדון כנראה, ומלונדון לניו יורק, לברוקלין, אף תחנת גבולות לא עצרה אותו. הנהירות נראו תקינים, הילד נראה ילדה, הכל אמר בסדר, והיא הלכה איתו, והיא העבירה אותו את כל הדרך, הייתה הבלדרית לזה, והיא הגיעה אותו בסוף למשפחה בניו יורק, בברוקלין. משפחה חרדית, מה? גרטנר, משפחת גרטנר. אתה פשוט במקיא, כאילו מזמן הוא הסביר את זה, יוסלה. ושם שוב יוסלה קשר קשרים נפלאים, משפחת גרטנר לא ברח, הסתובב חופשי וכדומה. אבל עכשיו מגיע הפתרון, זה כבר 63, כל הארץ כמרקחה. בן גוריון קורא לישראל שהוא ראש השב"כ וראש המוסד, באותו זמן היה בשני התפקידים, ואומר לו תעצור הכל. המוסד עוצר את הפעילות הביטחונית שהיא לב העניין, זה מאותם שנים מתעסקים גם עם המדענים הנאצים שיושבים במצרים, כל הפרשיות הם מהתקופה ההיא, לוק וכל הדברים האלה, ובכל זאת איסר מפנה את עיקר המשימה של המוסד למצוא את יוסלה. ואיסר מסתובב המון בין צרפת לבלגיה, ואלה תחנות גדולות מאוד של המוסד גם היום, ומגיע אליו מקהילת אנטוורפן, שהיא קהילה ברובה חרדית, מידע שיש שם אישה שהיא לא חרדית טיפוסית, שהיא בקיאה בהוויות העולם, זו אותה רות בן דוד, ושכדאי שמישהו במוסד ידבר איתה, שמה היא יודעת משהו, כיוון שהיא אישה שיש לה יכולות בינלאומיות, מרחיקות לכם, כמו שסיפרתי לכם. ואכן נוצר קשר. עכשיו, הקשר הזה נעשה בעקיפין על ידי זה שהמוסד
נודע לו שהיא מחפשת לעסקיה לרכוש איזו דירה בפריז, ואנשי המוסד התחזו כבעלים של הדירה. היא הגיעה לשם למסע ומתן, והיא נכנסה לכלייה, למעצר בלתי חוקי, שהמוסד הכניס אותה באיזשהו דירת מסתור בפריז. במשך כמה שבועות שהיא הייתה שם, היא לא נשברה, היא לא אמרה שום דבר. בינתיים איסה חזר לארץ והפעיל את הסניף בירושלים, את התחנה בירושלים של המוסד ושל השבק, לדבר, לשבור את הבן שלה, שקראו לו בארץ כבר לא נקרא קלוד, כבר נקרא דן נדמה לי, או לא, אוריאל, נקרא אוריאל, אוריאל, אוריאל בן דוד. עכשיו אוריאל מסתבר שהאימא הכניס אותו בסוד העניין, ואוריאל לא החזיק מעמד בלחץ של החקירה של השבק, אני יודע מה הם עשו לו, ובסופו של דבר הוא זימר, הוא זימר, ושהוא זימר נודע שאימא שלו היא הדמות בקטע של חוץ לארץ. טוב, כאן זה כבר היה קל, נכנסה פה דמות נוספת של אשת מוסד, חילונית, שכחתי את שמה כרגע, יצאה עליה סרט לפני כמה שנים. היא הייתה דתייה דווקא. מה? היא לא ממש, היא הייתה, נכון, היא חזרה בתשובה. שימה משהו. היא חזרה בתשובה, בעלה לא, נשאר לא דתי, היא המשיכה לחיות איתו, והיא, לימדו אותה גם להיות חרדית. היא חזרה בתשובה ולא הייתה חרדית, לימדו אותה את הלכות החיים החרדיים, והטמיעו אותה בקהילה בברוקלין, של הקהילה החסידית שם שהייתה, אני לא יודע איזה קהילה, של אותה משפחת גרטנר, והיא התקרבה, וככה נודע לה... סאטמר, זה סאטמר. נכון. יפה, אתה ממש בעניין. נכון, עכשיו אתה מזכיר לי... הבן שלו גר באלקנה, לא? זה סאטמר. זה פיצון. ואז היא גילתה... אני מספר מה שיש בגנזך... אני מספר מה שהמוסד מספר. נכון. אחרי זה יונה יוסף. אין לי משהו אחר, זה גוף ממלכתי. אני מספר גרסה ממלכתית. בכל אופן ככה הגיעה אותה אישה, אותה סוכנת מוסד, נכנסה לקהילה, גילתה את משפחת גרטנר, והצליחה להביא את יוסלה בשכנועים גדולים בסופו של דבר לפגוש את אמא שלו, את עידה, בקונסוליה היהודית הישראלית בניו יורק, במנהטן. וככה הוא נפל על צווארה, בהתחלה הוא התנכר אליה, אבל אמא מצאה דרך להתקרב אליו והביאה הרבה כמה תמונות שהיו, אז הרבה לא היה לנו, כמו שאתם זוכרים, מישהו בגיל, אבל היה לה מספיק, נראתה לו טוב בתום תינוק, ואיך הוא עם אבא, ואיך הוא איתה, ואיך הוא מחובק איתה, ושהיחסים היו טובים, ואז הוא התחיל לבכות, והסכים לחזור איתה לישראל. אז הוא היה בן 11? הוא היה כבר כבן 11, ואז רואים אותו חוזר במטוס אל על, לארץ, יורד, נעשה איתו רעיון אפילו ראשוני, ושאלו אותו, העיתונאים, בצילום, מי אז, אתם זוכרים? בקולנוע היינו רואים יומנים לפני הסרטים. גבע. יומני כרמל גבע. והם ממש תפסו אותו על כבש המטוס, ושאלו אותו, יוסלה, אתה רוצה את אבא ואמא, או אתה רוצה את סבא והחינוך שלו? והוא אמר, אני לא יודע מה אני רוצה, אבל אני רוצה את אבא ואמא. וככה נגמרה הפרשייה. ויוסלה צמח להיות קצין צהל, בחינוך רגיל, והיה קצין תותחנים, עבד ב-IBM, כמו ששמעתם, הוא חי בינינו, שיחיה לשנים טובות וארוכות, נשוי עם שלוש בנות, ככל הנראה לפי מה שאני יודע, בשערי תקווה, ובמידה, במובן זה, ואמרתי, שומר הקשרים טובים, גם עם הקהילה החרדית, גם עם אחרים, והוא אדם רגיל ונורמלי, לא יצא עם איזושהי השפעה פסיכולוגית. יאללה, אנחנו זזים. מילי, שאלת פעם את עצמך, למה לא הפיע? זה מתחיל מפה. זאת אומרת, מורידים, זה רק מהחלק של הראש של הפר. רק מהראש הזה נצפיין? רק מהראש. הגוף, לא מכל, זה כבר העיניים. העיניים. זה למה רק מהראש ככה? כי זה לא עניין של האחר, זה עניין של החוזק של הקשיחות של האור, זה רק מהחלק של הראש. זאת אומרת, מהקריים עד הפה, עד האוזניים. עדיף כמה שיהיה אגרסר בהימה, כן? אנחנו אומרים, הגרויסה בהיימה. זה מה גסה? הגרויסה זה גדולה. הגרויסה בהיימה. אז זה מתחיל פה, הוא מגיע באריזות האלה. מה שאתם אומרים פה זה מחול, צרפת, פולין, גם מגיע מהארץ, מהארץ זה לא מלוח. אבל מצרפת זה לא, השחיטה לא כשרה. לא צריך להיות שחיטה כשרה, ממש לא. זה ודאי שלא, לא, לא. צריכים את האור. צריכים את רק את האור. זה מתחיל, הקדושה מתחיל. יש מחלויקס, אבל בעיקרון עושים גם את מי זה מלוח. כן. מביאים אותו מחול בשביל שישמר, אז צריך למלוח אותו. אז צריך כבר למי אז, מי המליחה, צריך להיות שיהיה לשם קדושת תפילה. מפה והלאה, הכל
כל עובד, כל תהליך לשם קדושת תפילין. מי לוקחה זה חונדור? מי זה? מי לוקחה? לא, לא, שם במפעל, כי זה בבניין החוץ לה, זה יכול להגיע רקום. איך אתה שוטף מהמלח? בוא, יש פה הכל, פה אנחנו נראה הלאה. למה לא מפה? גדול? למה לא מפה? גם מגיעים מפה. אין מספיק? פה הולך בחודש כמעט 4,000 אורות, זוגות תפילין. כן? כמה? מה? מה? ארבע זוגות, כמעט 4,000 זוגות בחודש. אנחנו פה מעל 200 זוגות תפילין ביום. ממש עושים. עושים, ממש עושים. זה לא נעשה לבד, בטח. וכמה זוגות כל ראש? יכול לצאת זוג אחד ועוד שתי ראש ושתי זוגות ידיים. אתה מדבר רק על הבית תפילין, נכון? אתה מדבר רק על הבית של התפילין. רק על הבתים של התפילין. כן, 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 ודאי. ורצועות גם? רצועות עושים מהגוף. זה כבר מהאור של הגוף. לא מהראש. לא מהראש, הוא לא צריך להיות קשור. אבל לא טוב, גם לא טוב. זה גם לא טוב. חוץ מזה קטן. אני גם עבדתי ברצועות. הרצועות רק מהגוף. כי זה צריך להיה, בשביל שתוציא רצועה של 100-150 מטר, זה צריך להיות מהגוף. מהראש של כל הגוף. מראש כזה יוצא כמה... יכול לצאת ראש אחד. בית אחד? בית אחד ושתי ידים. שלוש. מראש אחד. מראש. מראש מתחלק לשלוש. אתם מבינים? בואו אנחנו נראה את זה יותר... אחד ושתיים. מה מה זה? כל אחד כמי? מראש של אחד? לא, זה שלושה בתים. אחד של ראש. זה יכול להיות, זה כמות הדירה. אבל הולך עם איזה בלאי, הוא נוכיח מתוך זה... הוא נוכיח. בטח. סליקה, יש את זה הרבה בלאי. ראינו אצל שרבי. מה? לא, כנראה שהיה צריך פחות חום. כן, אבל... זה מכסים אותו. חושבים לסביר לבוא. אולי לפעמים יש לו ראש גדול, אז הוא יכול לשמוע ראש. כן, כן, כן. מזכיר לי בו. השנה הוא שראינו, איך צבים את האור. רוב המיכלים האלה כולם פה, תתנו להם לעבור בבקשה. כולם פה? יופי. פה בחביות הגדולות האלו ענקיות, פה עובר שטיפה. מה שאתם ראיתם שם עם המלח, מכניסים אותו לחבית הזו, ממלאים אותו מים, ושוטפים אותו מהמלח, עשוי שיהיה מלח. אחרי המליחה, אחרי השטיפה, מכניסים אותם, משאירים אותם במשך שבוע, 10 ימים, בתוך סיד. זה סיד. הסיד, הוא סופק את הסיד, וגם שומר עליו שמעכשיו הלאה הוא לא יתרקל. זה ברור שצריך לעשות את זה מהר בשביל לייבש אותו. פה זה, אתם רואים את זה? פה זה, כל אלו זה מלא, מלא סיד, מושרה בסיד. כל החביות האלו, פה יש אלפי אורות. ואחרי שבוע שאנחנו שומרים אותו, הוא גם מוריד את השערות, הוא מכניסים אותו פעם לחבית, שוטפים אותו. שוטף את הסיד. שוטף את הסיד, עשו שהם לא טוב מלאור שישר. ברור? בביצ'קה, את גזי? כן, פה האור הזה שאני מחזיק ביד זה כבר אחרי שטיפה, אבל שטיפה אחרי השטיפה של הסיד הוא מגיע לכאן, ופה אנחנו כבר מתחיל ממש ממש של הייצור. אנחנו רואים פה... עכשיו זה כבר קדוש או לא? קדוש, הוא מגיע...
הקדושה מאז שמגיע אליכם לראש. זאת אומרת, יש הרבה הרבה פסולת, יש המון פסולת. אחרי שעשינו את השינים, אחרי שהוא שחור, כן? הוא עשוי בשם קדושת תפילין, בשם השם. אבל הפסולת הוא נשתה. זה אורות קטנים, זה מהכלי נבעים, הפועילי שבעים. יש כאילו האמריקאים, אורות אמריקאים ענקיים שלוש פעמים יותר גדול מזה. מאור אמריקאי אתה יכול להציע אפילו שלוש ראשים. הרבה יותר איכותי גם כן. כי אנחנו מושבניקים, אתם חלק? קצת, כן. אז אנחנו יודעים, אני גם החזקתי רפת כמעט 50 שנה, הכל מתחיל בתזונה של הבהמה, של הבקר. הכל מתחיל שם, השומנים, היופי של האור, הגודל של האור, הכל מתחיל בתזונה. אני נתת אוכל טוב, אנחנו יודעים, פרה שמנה לא תיתן חלב איכותי. כן? פרה יותר רזה, תיתן הרבה חלב וגם איכות של חלב. חלבון, שומנים, כל הדברים האלה. פרה ששמנה, כל אנרגיות יצאה בגוף. אמריקה פרות שמנות ופולין הפרות. לא, אנחנו מדברים, כן, לא, אנחנו מדברים יותר מהשור. למה בוצת הברית יותר איכותי? מה? בוצת הברית יותר איכותי. יש בהם פחות שומנים. שומנים. מה לא מקבלים מאוכל שם? מקבלים מאוכל יותר. יותר מבוקר. אני מתאר לך אחרי היבוש, אחרי היבוש. אחרי היבוש, אני אראה לכם עוד שלב. עוד שלב, כן. אז הנה אנחנו זיו... כן, או דבר אחד שאני חייב להסביר לכם, זה מאוד חשוב. פה המכונה הזו, במכונה הזו יש סכין, אתם רואים את הסכין הזה? זה סכין. שהוא, בזמן שאני עובד על האור, הוא מסתובב והוא עובר דרך המכשיר הזה, דרך המכונה הזו. הוא נכנס כזה, מלוכלך, כן? מוציא אותו. ממש אחר לגמרי. כן? הרבה יותר נקי. הורדתי לו איזה 5-10 מילימטר, הוריד את כל הפסולת. אחרי שאני התקדמתי עד פה, התקדמתי, אבל חלק קטן של התקדמות פה, פה כל הפסולת של האור שהורדתי פה והגיע לכאן, זה הפסולת. לאן אתה מעביר את הפסולת? מה? לאתר של פסולת. איפה אתר? איפה אתר? שוב שהמדינה מאשרת לשים. מה אתה עושה עם השפכים שלך? כן, בטח. הכל עובר טיהור. אנחנו, כל הדברים האלו, כל מכלי טיהור שאני משתמש בהם עוד פעם ועוד פעם בשביל היצור. הכל פה מבוקר. בגייט וייטר, נמשיך. רגע, מהשלנו את האור שראינו שם על החוץ, נעלים אותו לחדר שהוא חותך, מכשיר שחותך את האורות. אם אני רוצה לתפילין של יד, זה תפילין של יד, וזה יצא תפילין של יד. שראש, יש לנו גם כן פה, יש לנו מוכן. זה הכל יעלה. שלוש, אני אראה לכם עוד שנייה, איך זה נראה. התפילין של ראש נראה ככה. גודל הזה, בסוף, באנד, בפיניש. זה עם המון, יבוא? לא, לא. הריח. זה אור. אשתינקט. הבנתם? ראיתם כולכם? תרים בבקשה. בבקשה. זה האור, שם ראינו את היד, פה זה התפיני של ראש. פה מתחיל מלעבוד עליו, מההתחלה עד
כמעט, זאת אומרת, עד השיווק, חלק שאנחנו עושים. איפה עושים את ה... את אילו? את הבולקס, קוראים לזה? כן, כאילו, הטינים? הטינים. בדיוק. זה במכשיר הזה. אפשר להדגים לכם אם אתם רוצים. הכל יבדי. קיבל את הגודל הרצוי. אוקיי? התפילים שלך בת גדולות, איפה יש לך חור יותר גדול? כן. יותר גדול. כן, בטח. במכשיר הזה כל תהליך. אתם רואים? זה ידני? הכל ידני. למה? צריך שיהיה לשם קדושת תפילין. המשתנה, הוא טמבל, הוא לא יכול, הוא רובוט. במצות אתה גם עושה בהתחלה לשם קדושת תפילין, ואחר כך אתה... חלק וחלק, יש שרוצים, יש כאלה שרוצים את כל התפילין שיהיה מההתחלה עד הסוף לשם קדושת תפילין. לא, לפי ההלכה? לפי ההלכה, יש כאלה, יש כאלה שמחמירים, כלים. יש גם מצות יד, יש מצות יד. השתנה, נמשיך. עכשיו אנחנו נמשיך, אני אביא לכם דוגמה. תודה רבה. בסדר הזה, יש פה צוות של 8 עובדים שעובדים על זה. ואז זה יוצא את כל התפילים. כן. מצרפים את כל התפילין, כל ארבע הטילים שראיתם קודם, הוא מגיע למצב הזה. איך זה נהיה? מככה? מככה. יש מכונה שאתה לוקח את כל הארבע ומצרף, שם אותם לתוך פרס, הוא שם בפנים, תרצו מאוד לראות, יוצא דבר כזה. מייבש אותו? לא, לא. זה הכל עושים כשהוא רטוב, במצב הזה שראיתם קודם. כן? הוא יוצא כזה. איפה... החדר הזה זה חדר ייבוש, פה מייבשים את האורות. את זה אתם יכולים להחזיק את זה, תראו דרך. זה עוד דרך, זה עשו אתמול. כולם ראו? זה אתם יכולים להרגיש, להחזיק, הוא מדרך, זה מאתמול. כן, כן. אבל בחדר הזה הוא מתייבש לגמרי, אי אפשר להוציא אותו, כי אם אתה לא תייבש אותו כמו שצריך, הוא יכול לרכב גם כן. אתה מייבש אותו, וזה... כמה זמן ייבוש? זה כמה שבועות. כמה שבועות? כן. תהליך, תהליך. אחרי הייבוש הוא מגיע למצב הזה, כבר יבש לגמרי. חודש בערך? זה כמה, שבוע, שבועיים. פה נמצא חודש לפחות, במקום הזה, שיהיה יבש יבש כמו שצריך. ראיתם זה היבש, אוקיי? עכשיו מה השלב הבא? אז ממש לא תכירו את התפילין הזה. עושים את זה פה, השלב הבא. השלב הבא זה שעשינו אותו, קיבלנו אותו יותר צורה, נכון? איך עשיתם את זה? זה בגומיין? לא. עד כאן הייצור שלנו, פה במפעל הזה, פה אנחנו משווקים את הסחורה לבתים אחרים, ליצרנים אחרים. כי זה באמת המקצוע, עד פה. יש הרבה פסולד, וצריכים לדעת באמת איך שיצא הכל אחיד, מאוד מאוד חשוב. עוד דבר מאוד חשוב, כשבן אדם עושה בר מצווה לנכד, אנחנו כבר סבים, כולם. כן.
רובם, כן? אנחנו הולכים לקנות בתים לנכד, תפילים לנכד. מה אנחנו צריכים לראות? קודם כל, יש בעיה אחת שאנחנו לא יכולים לראות. יש בעיה שאנחנו לא יכולים לראות את האמצע פה. פה בפנים אנחנו באמת לא יכולים לראות אם יש שחורים. יכול שיקרה, הנה בר מצווה בוכר. כבר היה לו בר מצווה. או, אתה יודע, ראית את התפילים שקנית? בואו נרצה ונראה. בואו ניקח את זה, ואז תוכלו לראות מה שאני מסביר. יכול לקרוא שיהיה פה חור, פה באמצע חור, במשך הייצור, בצד הזה. אם יש בשתי הצדדים חור, הוא פסול. פסול למהדר, מן המהדר. פסול וזהו. פסול, כל הלכות. גם בתוסף, פי הרמה, פי כולה. יופי. אבל גם צריך לתת אימון בבן אדם. כן, שאתה קנה אצלו. פסול שיהיה פה חומים, פה צריך להיות נקי. עוד דבר שמאוד חשוב. בן אדם קונה את התפילין, זה מאוד חשוב פה. פה באמצע. באמצע בין בית לבית, פה אנחנו מכניסים את ארבע פרשיות, שמע והיה ושמוע, קדש ויקריא, בכל אחד מהם נכנס פרשייה. עכשיו ההלכה צריך קובעת שהפרשייה צריך להיכנס עד בפנים בעומק, לא שהחלק הזה יהיה בפנים, יהיה מקובץ', שלא יהיה בלחץ. כן, בדיוק, שהפרשייה לא תעבור את המחיצה, את המחיצה הזו. ואם הוא לא מיוצר כמו שצריך, למשל פה תראו דוגמה, כרגע אתם יכולים לראות קצת את הדוגמה שאני אומר, הוא בפנים קצת. כן, הוא יכול להיות עוד יותר בפנים, המקמת הזו. אבל זה יגיע בשנים? ואז הוא עובר את ה... הוא עובר את הפרשיות עוברות אותו, את המחיצה. ויש בעיה. שזה, כשבן אדם קונה בית, צריך לראות שיהיה במצב הזה. קונים את זה כבר מוכן. או, בדיוק. קונים מוכן, אז אתה לא יודע. אז באמת אתה לא יודע. התפילין שלך, אתה עשית? אני עשיתי את זה. עכשיו עשיתי שתי תפילים נכדים. אני הכל עשיתי. הייצור שלי, חלק. רק אז אבל, אתה יודע, פחות או יותר. שזה בלי חור, כל העניינה. כמו שצריך. הבנתם, זה הרגל אחד מה שהם. הייצור של התפילין. העיקר שיהיה קדוש התפילין. העיקר שתדעו... רגע, זה פקוביות שלמה? שלמה, יש לי גם כן. אני אראה לכם. זה טוב, מה?